המכתבים שנקבע היום בתוכנית של תורתו אומנותנו, יוצא שלומדים היום, יום שלישי, ראש חודש תמוז, לומדים על החשיבות של הלימוד תורה של הרבי. וזה באמת נושא שאפשר לדבר עליו המון. אבל פה, בזמן המוגבל שיש לנו כמה דקות, ננסה קצת לעורר על הנקודה שבאמת ראיתי בדיוק עכשיו לאחרונה שיחה, אני רוצה לחבר את זה לעניין הזה שהרבי מדבר במכתב שצדיקים דיימים לבירום. אז בנגיע לקדוש ברוך הוא, הרבי מסביר בשיחה וישלח תופשין חובוב שהגישה לקבל את התורה זה צריך להיות נעשה קדם לנשמה וצריך להיות תנועה של מסירת נפש. הרבי אומר שזה נובע למה צריך מסירת נפש כדי לקבל את התורה, כי גם מצד הקדוש ברוך הוא היה פה תנועה של מסירת נפש. מה זה המסירת נפש? הוא צריך לבוא, צריך להוריד עניין כל כך נעלה מלמעלה מעלה, לבוא ולהוריד את זה למטה מטה, אז זה כביכול תנועה של מסירת נפש. אז למילא זה נדרש גם מאיתנו. אז אני חושב שעל דרך זה אפשר לומר גם כן פה, שאם מבינים את גודל העניין, עד כמה שהרבי מסביר מה זה אומר שהרבי הכניס את עצמו בתוך התורה שלו, וכמו שהרבי היה מסביר על מה שהרבי נשמע סיידן אמר, שכשלפני ההסתלקות הוא אמר שירגי אין הימל ונקסובים לא זיכייך, אני הולך לשמיים ואת הכסובים אני משאיר לכם. שמה החידוש בזה? שהפירוש הוא שהוא אומר שגם כפי שהוא יהיה בשמיים בדרגות הכי גבוהות, אז הוא מכניס את עצמו שאפשר יהיה לקחת אותו בתורה שהוא משאיר פה. אז כשיהודי יודע שהוא יכול להתחבר עם הרבי בצורה כזו פנימית, באמצעות זה שהוא פשוט מתיישב וללמוד, ורואים במוחש שכמה שאדם יהיה טרוד, וכמה שיהיה לו כל מיני בלבולים ומחשבות ודאגות וטרדות, אבל אם הוא תופס את עצמו ומחליט שעכשיו הוא מתיישב ללמוד, ולא לצאת ידי חובה, אלא באמת שהוא חושב קצת מה גודל העניין, שהרבי אומר בוא תתחבר, אני מוכן להתחבר איתך, תשב ותלמד, אז רואים במוחש שאחרי כל הלומס והסתירים שיש בזמננו, עדיין אפשר לראות אלוקות בגילוי, איך שיהודי יושב ולומד מאמר של הרבי, שיחה של הרבי, בתוך זמן קצר הוא נכנס לעניין והוא פשוט מתרומם ומוצא את עצמו מעל כל הדברים שהוא רק לפני זמן קצר היה כל כך טרוד בזה. אז יש באמת מעלה גם בלימוד שאדם אין לו חשק והוא כופה את עצמו, אבל צריך שגם יהיה מצדנו התבוננות על גודל העניין, שהרבי בא ואומר, כמו שמוזכר פה במכתב, איך שהלימוד יכול לבוא ולשנות ולברוא חיים חדשים, לשנות מן הקוצר לקוצר. אז הרבי הכניס את כל הסגולות, לא סגולה במובן של סגולה שלא מובן, אלא רואים איך שזה ממש מובן בשכל, האדם מבין את העניין וזה הופך אותו וזה חודר פנימה וזה מחולל דברים נפלאים, ועיקר העניין זה באמת החיבור הזה והעסקה של סימה רבי, פשוט שהרבי בא ואמר שזה עסקה שלוס הכי עמוקה. אז כשאנחנו יותר נתבונן לפני הלימוד ונזכיר לעצמנו את גודל העניין, אז הלימוד יעשה בצורה אחרת לגמרי, ונזכה באמת לנצל את כל הכוחות הנפלאים שהרבי הכניס בתורתו, ונזכה להתראות עם הרבי בקרוב ממש למטה מסורת פוחם.